נו, תעשה שתצרח. תלמי אותה. נו, אני מצלמת. לא, עם האצבע. עם האצבע, רון. חזק, חזק, אני רוצה לשמוע צרחה ענקית. אני אשים התמונה שלך בפרופיל. אני אשים את זה, אני אעלה את זה לפייסבוק. פרופיל עלי. אופי, אני מעלה את זה לפייסבוק. נו, תמשוך אותה חזק. שים לב. תגידי ש200 על התמונה שלו בבדיקה של יובל. אתה ראית את זה? אז למה צחקת? רגע, נו די כבר, תעשי את זה.